מה קורה אנשים? כאן יוני. והיום אני באתי לדבר איתכם על למה הפסקתי לאכול במקדונלדס ולמה גם לכם כדאי להפסיק במקדונלדס. כמובן שתעשו מה שבזין שלכם, כן, אני לא אומר לכם מה לעשות, אבל אני רוצה לשתף איתכם את הסיבה שבגללה מקדונלדס היה על הפנים. אוקיי, אז בואו נתחיל מזה שהאוכל במקדונלדס מזויף. חכו, לפני שאתם יוצאים עליי אני אסביר לכם מה זה אומר האוכל מזויף. האוכל לא מזויף, זה לא שפשוט הכינו לכם את הקציצה הזאת מנייר או מקלקר, אלא מדבר על כך שהאוכל, הבשר במקדונלדס הוא מעובד. בשר מעובד זה בשר שערבבו אותו עם כל מיני חומרים שלא קשורים לבשר עצמו, חוץ מזה שהוא עבר כל מיני תהליכי חימום וקירור, כל מיני תהליכי שימור למיניהם, ככה בשביל שהקציצה עצמה שמוכרים לכם תישאר לאורך כמה שיותר זמן, זאת אומרת שהיא לא תתקלקל אחרי מספר ימים. הנה רשום פה, בשר מעובד, זה בשר שעבר שינויים כמו המלחה, תסיסה, עישון וכדומה, הוספת חומרי טעם וריח מלאכותיים. דוגמאות לבשר מעובד הן נקניקיות, פסטרמה, בשר משומר, המבורגרים, קבבים ועוד. כמות גדולה של הבשר מעובד נמכרת במסגרת מסעדות מזון מהיר, משום שבשר זה נוח במיוחד לעיבוד הומוגני ולאחסון למשך תקופות זמן ארוכות, ולהגשה קלה ומהירה ללקוחות תוך מניעת ריקבון של הבשר או התפתחות חיידקים או גורמי מחלות אחרים. בקיצור, הבשר שאתם אוכלים במקדונלדס זה בשר מעובד, זה הבשר שעבר כל מיני תהליכים, ובתוך הבשר הזה שאתם אוכלים יש עוד כל מיני חומרים שאין לכם מושג מה הם בכלל. וכל התהליכים האלה וכל החומרים האלה שאתם אוכלים בהמבורגר נעשים על מנת לשמר כמה שיותר את המזון לאורך כמה שיותר זמן, וככה בעצם מקדונלדס יוכלו לחסוך כמה שיותר כסף. הרי זה לא יהיה להם שווה לקחת בשר אמיתי ולהכניס אותו למקרר, ולמקרה שאף אחד לא יקנה את הבשר הזה אז תמכו לזרוק אותו. אז במקום זה הם הכינו בשר מעובד, בשר שלא משנה כמה זמן הוא יישאר, הם עדיין יוכלו להגיש אותו ללקוחות וזה עדיין יהיה לזה אותו טעם, גם אם הם יגישו אותו אחרי יום שהוא היה במקרר או אחרי חודש שהוא היה במקרר. אבל אתם יודעים מה? אוקיי, אז הבשר שלהם מעובד, זה כל כך לא בריא שזה מזיק, אוקיי, אין בעיה. אבל מה בקשר לזה שמקדונלדס משקרים, אה? למה אתם לא יכולים לפחות להגיד את האמת? למה מקדונלדס לא יכולים לפחות להודות בזה שהבשר שלהם מכיל חומרים כימיים ועובר כל מיני תהליכי שימור? בואו נסתכל למשל על הפרסומת הזאת ונראה איך הם משקרים לנו בפרצוף. אנחנו במקדונלדס עשינו הרבה כדי להפוך את ארוחות הילדים לבריאות יותר. אנחנו דואגים שההמבורגר שלנו יהיה עשוי מ-100% בשר בקר הזה, לא מעובד וללא תוספים. בשר לא מעובד, אה? טוב, בואו נסתכל על זה. אז בסרטון הזה אפשר לראות ארוחת מקדונלדס מוגשת על צלחת, והבן אדם שצילם את הסרטון רצה לראות איך הארוחה תיראה לאחר כ3 חודשים. אוקיי, אז אנחנו רואים פה על הצלחת שמוגשת לפנינו כמו זה שני צלוני דג, צ'יפס ואת הקציצה עצמה וגם את הגבינה עם הקציצה. וכמו שאתם יכולים לראות, אין כזה הבדל בין היום הראשון ליום האחרון. זאת אומרת, הצ'יפס נראה אותו דבר בדיוק כמו איך שהוא נראה ביום הראשון. גם השני צלוני דג נראים בדיוק את אותו הדבר, חוץ מזה שעל הקציצה קצת התפתח איזשהו עובש קל כזה שאפשר לגרד אותו בקלות. הגבינה נשארה מוצקה כמו אבן, ואם אתם אפילו מקלפים את העובש הזה אז אתם יכולים אפילו לאכול את ההמבורגר כי הוא יכול לראות אפילו די טרי. מצאתי סרטון נוסף שבו משווים בין שני המבורגרים. המבורגר משמאל זה המבורגר טבעי, זאת אומרת זה המבורגר שפשוט הכינו אותו מבשר טחון, ככה טחנו אותו ידנית מגוש בשר גדול שלקחו וממש לשו אותו עם הידיים והכינו אותו בעצמם. והמבורגר מימין, שזה המבורגר ממקדונלדס. בסרטון הזה ספציפית אומרים שבכללי הביאו אותו מאיזושהי מסעדת מזון מהיר, אבל די ברור שזה מקדונלדס. ואתם יכולים לראות שככל שעובר הזמן ההמבורגר מימין של מקדונלדס איכשהו בנס גדול מצליח לשרוד ומצליח לשמור על צורתו המקורית, אבל לעומת ההמבורגר הטבעי הנורמלי בלי החומרים המשמרים מתקלקל הרבה יותר מהר. רק מוכיח את הטענה שלי שבאמת הבשר של מקדונלדס עשוי בבשר מעובד. בשר מעובד לא נמכר רק במקדונלדס אלא גם בעוד רשתות של אוכל מהיר כמו בורגר ראנץ' ובורגר קינג. מזון מעובד לא נמכר רק ברשתות של מזון מהיר, אלא הוא נמכר גם בסופרים. למשל כל ההמבורגרים שמוכנים מראש, הנקניקיות וכל הקבבים למיניהם שהכינו אותם מראש ומוכנים להגשה מהירה. הבשר שאתם כן רוצים לאכול זה הבשר שנמצא בקצבייה בסופר. יש את המרדניה, את המחלקה של הדגים ואת המחלקה של הבשר. אם תלכו למחלקה של הבשר אתם תראו בשר אדום טבעי מוגש לפניכם. בסופו של דבר זה חלק מהבריאות שלכם ולכן חשוב שתשקיעו בבשר שאתם קונים ושתכינו אותו בעצמכם. מה שלא מובן לי זה למה האיכות של האוכל כל כך נמוכה במקדונלדס כשהמחירים שלהם כל כך מופקעים.
בואו נעיף מבט במחירים של מקדונלדס. בואו נסתכל שנייה על החר הזה, 275 גרם לפני צלייה. צלייה כאילו הם מעבירים לכם את זה על המנגל. רק מה שהם לא אומרים לכם זה שהם מוציאים את הבשר עצמו מהמקרר כשהוא קפוא כמו אבן. וכל ההמבורגר המסריח הזה בשביל 40.5 שקלים. בואו שנייה נחפש מסעדות שמוכרות המבורגרים באיכות הרבה יותר גבוהה ואת המחירים שלהם. אנחנו מסתכלים כרגע על תפריט של מסעדת ההמבורגרים בלק, שהיא ידועה בתור מסעדת המבורגרים שיש לה המבורגרים הרבה יותר איכותיים ממקדונלדס, זאת אומרת זה לא מסעדת מזון מהיר. הם מוכרים המבורגר של 330 גרם ב-63 שקל. אז האם שווה להוסיף עוד 13 שקלים בשביל לקנות המבורגר הרבה יותר איכותי? האמת שכן, זה הרבה יותר שווה לקנות. ההמבורגרים שלהם גם טעימים וגם הרבה יותר בריאים, כי אין בהם את כל החומרים המשמרים שיש בארוחות של מקדונלדס. הנה נקודה למחשבה. למה בארצות הברית האוכל של מקדונלדס כל כך זול? למשל פה אתם יכולים לראות שמוכרים בארצות הברית ביג מק ב$4.79, שזה משהו כמו 16.5 שקלים. זה רק מראה שהמקדונלדס בארצות הברית כל כך זול, בגלל שהאיכות שלו מאוד נמוכה. וכמעט שכחתי לציין את הפרט הכי חשוב, הטעם. קודם כל אין ספק שההמבורגרים טבעיים הרבה יותר טעימים מההמבורגרים של מקדונלדס, כי אין מה לעשות, ברגע שהם מוסיפים כל מיני חומרים שלא קשורים לבשר עצמו, זה כבר משנה את הטעם שלו מראש. טוב, אז זה הסרטון שלי לגבי למה הפסקתי לאכול במקדונלדס. מי שרוצה להמשיך לאכול במקדונלדס שיוכל, זה לא כזה אכפת לי, מי שלא, אז לא. ומה שאתם ראיתם פה זה נטו מה שאני חושב ונטו מה שאני מאמין בו. אף אחד לא שילם לי בשביל שאני אפרסם פה ושם כל מיני מסעדות או חברות של מזון. בכל מקרה, אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לסמן את זה בכפתור אהבתי. אם לא, אתם מוזמנים לסמן דיסלייק. ואם בא לכם לכתוב משהו, אתם מוזמנים גם לכתוב את זה. בכל מקרה, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי.